בואו תראו איך נוצרים פערים בין בנים לבנות כבר מגיל צעיר. אתה רוצה לבוא לבחור חוג? בואי לבחור חוגים. רובוטיקה, קרמיקה, כדורגל. למה כדורגל? קרמיקה אתה ממש אוהב. זה חוג של בנות. איזה קשקוש. אבל את כל כך אוהבת לשחק בלגו. למה לא רובוטיקה? נראה לך אמא, זה חוג של בנים. איזה שטויות, מי קבע? חוג של בנים, חוג של בנות. ככה נוצרים פערים בין בנים לבנות כבר בגילאים הצעירים. אחר כך אנחנו מתפלאים שיש יותר מהנדסים ממהנדסות, יותר מנהלים ממנהלות. עכשיו תראו, כשמדברים על קדמה מדברים על סטם. מדע, טכנולוגיה, הנדסה ומתמטיקה. בכל מקצועות הסטם עדיין יש רוב גברי, בטח במשרות הניהול. אז איך נצמצם את הפערים בתחומים המובילים בעולם? על ידי שילוב תוכניות סטם כבר מגיל צעיר במערכת החינוך. למה? כי ככה בנות ובנים ילמדו הכל באופן שווה כבר מההתחלה. ובשביל זה אני רוצה להציג לכם את מהנדסים צעירים. חברה ישראלית שפיתחה מערכות סטם מבוססות לגו במיוחד לילדים וילדות. עם מהנדסים צעירים הילדים לומדים בצורה פשוטה ואינטואיטיבית תחומי מדע מורכבים כמו מכניקה, רובוטיקה ותכנות. והכל תוך כדי משחק והנאה. שילוב תוכניות מהנדסים צעירים במערכת החינוך יבטיח שכולם ילמדו סטם, גם בנים וגם בנות. עזרו לי להכניס את מהנדסים צעירים עוד היום לתוך תוכניות הלימוד של בית הספר שלכם.